שלום לכולם, כאן שיר בקיץ. היום בסרטון אנחנו הולכים לנתח את הטריילר לסרט החדש של המיניונים. מיניונים ומפלצות. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. הטריילר מתחיל במיניונים, משחקים בסרט קולנוע על ויקינגים, והבמאי אומר להם שבסרט הוויקינגים חושדים שהמיניונים הרגו את המנהיג שלהם. זה מתקשר לתחילת הסרט הראשון של המיניונים משנת 2015, שבו המיניונים הורגים בטעות את הבעלים שלהם לאורך ההיסטוריה, הנבלים הכי מפורסמים אי פעם. לאחר מכן אנחנו רואים שיחה בין המיניונים לבמאי הסרט, שבה הם מספרים לו שהם כתבו סרט על מפלצות. הבמאי שואל אותם במה הם השתמשו בשביל המפלצות בסרט, ולמיניונים אין תשובה. אז המיניונים מנסים לזמן מפלצת בעזרת ספר קסום. בספר המפלצת נראית גדולה ומפחידה, אבל כשזימנו אותה היא קטנה וחמודה. המפלצת אומרת למיניונים שהיא מכירה כמה מפלצות מפחידות, והיא תעזור להם לזמן אותם. הם מזמנים כמה מפלצות. אחד הוא רובוט ענקי, שמזכיר קצת את הרובוט מהסרט The Iron Giant, וגם מפלצת של ארנב, שנראית תמימה וחמודה, אבל היא יורה לייזר והרסנית. בסיום הטריילר רואים אינטראקציה בין המיניונים למומיה, דבר שיכול לתת רמז לכך שחלק מהסרט מתרחש במצרים. לדעתי הטריילר נראה מעניין, ויש פוטנציאל לסרט להיות טוב. המיניונים מצחיקים כמו תמיד, אז גם אם העלילה לא תהיה מושלמת, הם יצילו את הסרט. בנוסף, אהבתי את הרעיון של הסרט בתוך סרט, דבר שלא כזה נפוץ בסרטי אנימציה, אבל נשמע מגניב. אז זה היה כל הסרטון להיום. אם נהנתם, אל תשכחו להירשם לערוץ ולתת לייק לסרטון. זה בחינם וזה עוזר לי המון. עד לפעם הבאה, אני הייתי שיר בקיץ, יאללה ביי.